שלום לכם, ערב טוב. כמנהגנו אנחנו מתחילים בקפיצה אחורה במכונת הזמן של קלמן. היום לפני 40 שנה בדיוק, ערב מערכת בחירות, המריאו מטוסי חיל האוויר לעיראק כדי להפציץ את הכור הגרעיני שנבנה שם. 8 טייסים ישראלים, הצעיר שבהם היה אילן רמון, טסו והשמידו את הכור ורשמו פרק מזהיר בהיסטוריה שלנו. הוויכוח בישראל לאחר מכן נגע בעיתוי של התקיפה ערב בחירות. יהודים, אתם מכירים אותי 40 שנה! אני אשלח בחורים יהודיים לסכנת מוות או לשבי שהוא גרוע ממוות למען בחירות! אני אשלח בחורים שלנו! שלושה שבועות לפני הבחירות של שנת 81, מפציץ חיל האוויר הישראלי את הכור הגרעיני בעיראק בפעולה מדויקת ומושלמת. העולם הנאור לא מעוניין שתהיה תפוצה לנשק גרעיני בידי מדינות שאומרות שהן מייצרות או רוצות להגיע לנשק הזה בשביל להשתמש בו. ואת זה אמרו העיראקים בפירוש. חירשים לא שמעו. ראש הממשלה מנחם בגין ממהר לקבל אחריות, להתגאות במבצע מול ההמונים ולגרור את חיל האוויר לתוך קלחת הבחירות. הכור האטומי העיראקי שעמד להכין פצצות אטומיות איננו עוד, לא קיים! פלפל מוץ. הם ייצרו שם נשק גרעיני בשביל לנצח פעם אחת ולתמיד את מדינת ישראל. אם תחזור השאיפה הזאת ותקבל מימוש, נדע מה לעשות גם בפעם הבאה, ולא בטוח שזה יהיה דווקא בעיראק. זה יכול להיות גם במקום אחר. אנחנו קדמנו למטרה, 26 מייל, יוצאים 540. כל הכבוד לצהל. הערב בתוכנית, המשטרה לא מאפשרת לקיים את ריקוד הדגלים ברובע המוסלמי בירושלים כפי שתוכנן, ומעלה בעצם את השאלה מהי התרסה בירושלים ומה גבולות ההפגנה בעיר הבירה שלנו. זהבה גלאון תהיה איתנו בנושא הזה, ונאזין את היחד גם לשיחת החולין של יריב לוין ומירי רגב אתמול בכנסת, וגם מתנגדי ממשלת בנט לפיד טוענים שהיא תהיה תלויה בציבור הערבי ותיתן לו הישגים חסרי תקדים. אז למה צעירים במגזר מתנגדים כל כך לישיבה בממשלה הזאת? העיתונאי בקר זובי, עורך אתר בוקרה, יהיה איתנו בנושא הזה. ונהיה גם בצד השני של העולם, שם מאיימים מנהיגים אוונגליסטים שממשלה בלי נתניהו תגרום למשבר ביחסים איתם. איך הפכו מאות מיליונים בעולם לחסידים של נתניהו? יאיר רטינגר, יהודי אוהב ישראל, יסביר. הפסקה אחת, דקה בלבד, ואנחנו מתחילים. בשנת 2020 טיפלו מתנדבי איחוד הצלה ביותר מחצי מיליון פצועים וחולים. שבת אחר הצהריים, חודש תשיעי, מרגישה פתאום שאין לי אוויר. אני שומע חרחורים מהחדר הסמוך, אני נכנס, אני רואה אותה מוטלת על הרצפה חסרת הכרה. דפקתי הדלתות, צעקתי, בתוך שתי דקות התחיל גשם של חובשי איחוד הצלה. חזרתי ממשחק כדורגל. בכניסה לבית אני מקבל קריאה. בתוך שתי דקות הגעתי עם כל הציוד. אישה בהיריון ודום לב. חיברנו אותה לדפיברילטור והתחלנו לעשות עיסויים. בכל פעם שמישהו התעייף, מישהו אחר החליף אותו. אחרי 45 דקות חזר הדופק. הם אומרים לי, בחיים, אשתך בחיים. אם לא היו שם, הם לא היו בחיים היום. הם המלאכים שלנו. הם פשוט הצילו את החיים שלי ואת החיים של ליאור. איחוד הצלה מגיע לחולה או הפצוע ומעניק לו טיפול מציל חיים עד שמגיע אמבולנס. בואו נחזק את רשת המתנדבים של איחוד הצלה. לתרומה ולהתנדבות חפשו איחוד הצלה ברשת. שוב שלום, ריקוד הדגלים שתוכנן ליום חמישי הקרוב בוטל היום אחרי שהמשטרה סרבה לאשר את התוואי שלו. בחוגי הימין יש כוונות שוליות לקיים אותו. ורד פלמן כתבתנו, את בשער שכם, שלום לך. כן, שלום. ויש שם עכשיו נוכחות של פעילים, כן.
כן, כפי שציינת, היום בעצם לפני הצהריים, בצהריים מודיעים המארגנים על ביטול צעדת הדגלים שתוכננה ליום חמישי, לאחר שהיה להם מפגש עם נציגי המשטרה במחוז ירושלים, ושם בעצם אמרו להם שלא יתאפשר בעצם לצעוד ביום חמישי בתוואי, ובאותו מועד שהם ביקשו, הם ביקשו לעבור כאמור דרך הרובע המוסלמי, רחוב הגיא, ובעצם בשערים שסובבים את הר הבית. אנחנו כאן בשער שכם, לפני זמן קצר, היו כאן ארבע צעירות שהניפו דגלי ישראל, והם הורחקו על ידי כוחות מג"ב, נקראו כאן קריאות גם על ידיהם, האם זאת מדינת חמאס, מנגד גם כמה צעירים כן. ערבים כאן מקומיים קראו לעברם קריאות. האירוע הזה בעצם הסתיים כאן בתוך שער שכם, אבל כאמור יש כאן עדיין מתיחות מאוד גדולה לידינו, הרבה מאוד כוחות של מג"ב שנמצאים כאן, גם מכתזית שהמשטרה הביאה לכאן לכל מקרה שיהיה אם יצטרכו לפזר כאן. היו קריאות ברשת היום להגיע לכאן, אבל זה היו רק קריאות ברשת ולא התארגנות כן. מאורגנת כאמור, ולכן עד כה לא הגיעו לכאן רבים עקיבא. ועוד אנחנו יכולים כן. לומר שכאמור חברי כנסת מתכוננים להגיע לכאן בכל מקרה לרוב המוסלמי ביום חמישי, התארגנות של חבר הכנסת בן גביר, שהוא בין היוזמים של הצעדה הזאת, וגם חברי כנסת נוספים שכבר הודיעו שיגיעו לכאן וישתמשו בחסינות שלהם. תודה רבה לך, ורד פלמן. אנחנו מכאן עכשיו לזהבה גלאון, בפתח תקווה. שלום לך. שלום עקיבא. לשעבר יושבת ראש מרץ, היום נשיאת מכון זולת. איך הגענו למצב שצעדה עם דגלים בירושלים, בעיר הבירה שלנו, יוצרת כזה אפקט, כזה הד? עקיבא, כששומעים אותך, זה נשמע שמדובר כאן בדבר הכי תמים והכי מרגש. אני, כשאני רואה דגל ישראל, אני מתרגשת. כשאני רואה אותו בידיים של פרובוקטורים, של אנשים שהולכים לשם, לתוך השכונות של המוסלמים, בכוונה לתקוע אצבע בעין ולהפגין עליונות יהודית, זה לא מרגש אותי, זה מפחיד אותי שיש כאן קבוצה שמוכנה להפוך את הסכסוך הלאומי בירושלים לסכסוך דתי ולהצית את האזור. ואני שמחה שסוף סוף הפעם, בעקבות מה שהיה בפעם הקודמת, וראינו איזה מחיר שילמנו, היה מי שהתעשת במשטרת ישראל והודיע שהצעדה הזו לא תצעד. את תומכת בקיום הצעדה בנתיב שהמשטרה כן מאשרת, למשל בשער יפו, במרכז ירושלים? תראה, אני לא נכנסת לפרטים. אני חושבת שצעדה כזו, אם רוצים לצעוד, שיצעדו ברובע, מה שנקרא, בעיר המערבית. אני לא יודעת בדיוק את הפרטים. אני חושבת שכל צעדה כזו, בירושלים, שהיא עיר כל כך נפיצה, שיושבת על חבית אבק שריפה, המשמעות של זה, להפוך כאן את האירוע לאירוע דתי, מול מיליוני מסלמים, אני חושבת שזה יהיה פשוט טירוף מטורף. מה נחשב בעינייך להצסה? כי הרי גם לוד ועכו ויפו הפכו לחביות חומר נפץ, ושם כיפה על הראש או זקן הם גם דברים שגררו אלימות. אז איפה עובר הגבול בין לחיות את חיינו כיהודים, כישראלים, לבין הצסה? קודם כל בוא נגיד כך, מה שהיה בערים המעורבות, שיהודים היכו ערבים וערבים היכו יהודים, זה דבר שהוא בלתי נסבל, ואנחנו צריכים לשאוף לחיים משותפים של יהודים וערבים. מי שחושב שהערבים אזרחי המדינה יתעדו מכאן, הוא טועה. חייבים לשמור על שכנות טובה ועל חיים משותפים. מה שקורה בירושלים זה לא דומה. ירושלים המזרחית היא עיר מסופחת, אמנם בחקיקה של ממשלת ישראל, אבל ברור שאם אי פעם, אני לא יודעת מתי, בכל הסדר עתידי, יצטרכו להגיע לפתרון גם בירושלים. ויש מי שמנסה במשך שנים לקבוע עובדות בשטח, גם כדי לטרנספר את הפלסטינים ממזרח ירושלים, וגם כדי להציץ ולהציץ. אבל זה אבא גלאון במשך... זה לא דומה, אבל... במשך עשרות שנים, צעד המצעד כן. הזה, אני השתתפתי בריקוד הזה כמה וכמה פעמים. אולי הבעיה כשהריקוד הזה, כשהאירוע הזה גורר אלימות, היא באנשים האלימים. באנשים שמנסים לפגוע ואפילו לרצוח את המשתתפים בו, אולי הבעיה היא בהם, ואולי הם מבינים כוח וגם מבינים חולשה לצד השני. כלומר, עשרות שנים המצעד הזה צעד, והנה עכשיו, כשהתקפלנו בפעם הראשונה, חטפנו טילים מעזה. עכשיו אנחנו מתקפלים פעם שנייה. אולי השפה צריכה להיות דווקא לצעוד. אני ממש יש לי... ממש יש לי היבט אחר על כל התיאור הפסטורלי שאתה מתאר, מכיוון שכשאני מניחה כשאתה צעדת
עם הדגלים, אני צעדתי בהפגנת נגד המצעד הזה, שכל כולו הוא תקיעת ריז, הוא תקיעת אצבע בעין של הפלסטינים וטריז בינינו, גם לבין הפלסטינים וגם לבין אזרחי ישראל הערבים. חייבים להבין שמי שחשב שהוא יכול להפריד ולנתק, זה לא ילך. זה עבד עשרות שנים, כמו שאתה אומר, וצעדו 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 עד שהחבית הזו התפוצצה. היה צריך להבין שאנחנו יושבים כאן על גחלים לא חשות, ובסוף מישהו מציס את העסק, וזה לא מהלך תמים. עכשיו, אני יכולה להבין את הזיקה לירושלים ואת החגיגה ואת הדגלים. כן. אני מבינה את זה. אני חיה כאן. כן, אני מבינה. אבל אני גם מבינה שאנחנו בסכסוך נפיץ, ובנסיבות כאלה, ממשלה אחראית, לא נותנת לדברים להתפוצץ. אז הנה, אולי הטענה... לא אחראית, בראשותו של הטענה, אדם לא אחראי. אדם לא אחראי. טוענים פה כבר כמה ימים שנתניהו יבעיר את השטח כדי למנוע הקמת ממשלה שתחליף אותו. הנה, זה לא מסתדר עם המציאות. נתניהו מונע את הריקוד הזה. פעם שנייה. זה ממש מסתדר עם המציאות. אני מזכירה לך שבפעם הקודמת הוא היה אחראי להצתה הזאת, למרומות בשער שכם, לסגירה של כבישים ונתיבים לתפילות. אני רוצה להגיד ככה, נתניהו יש לו פנים רבות, והוא מה שנקרא משחק אותה בכמה ערוצים. אז אם עכשיו, אחרי שהוא שמע, כנראה, אני אגיד, אחרי שהוא שמע את הגורמים הביטחוניים שהבהירו לו שהם לא לוקחים אחריות, אז הוא כמובן עצר את הצעדה. אבל אתמול בנאום שלו הוא הסית נגד העיתונאים, נגד השמאל, נגד קואליציית השינוי. הבן אדם הזה מסית, מציס, הוא יעשה הכל כדי להיחס בקרנות המזבח, כדי להישאר בשלטון, okay. כדי להישרד, כדי לא ללכת לכלא. אוקיי, okay, תישארי איתנו בבקשה, זהבה גלאון, מיד חוזרים אלייך לעוד משהו, אבל עכשיו אנחנו עם פרטים חדשים בפרשת מותו של קצין המודיעין בכלא הצבאי, שכעת מותרים לפרסום. איתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא, שלום לך, מה ניתן לומר? כן, עקיבא, אנחנו היינו בעלתה הרבה מאוד זמן. היום בית הדין הצבאי לערעורים בקריה מתיר לפרסם שהקצין היה מואשם בעבירות ביטחוניות חמורות. לפחות מההודעה שאושרה על ידי דובר צה"ל והותרה לפרסום, אנחנו יכולים להגיד שהקצין היה מודע להשלכות של המעשים שלו. הפעולות שהוא עשה פגעו באופן ממשי בביטחון המדינה. הם נעשים ממניעים אישיים, לא ממניעים אידיאולוגיים, לאומניים או כלכליים. צריך להגיד גם עכשיו, עקיבא, הקצין לא מואשם בעבירות של מגע עם סוכן זר, אבל כן, הוא היה מודע להשלכות של המעשים שהוא עשה, והוא גם ניסה להסתיר אותם. אתה יודע מה זה אומר, עניינים ביטחוניים כבדים? אנחנו, יש לנו איזושהי מחשבה, אבל שוב, בגלל המשמעות של הדברים האלה, אנחנו עדיין תחת צנזורה ולא יכולים לפרט. כנראה עקיבא שגם הנושאים האלה של האישומים החמורים האלה יישארו עדיין תחת איפול צנזוריאלי גם במהלך התקופה הקרובה. עוד נקודה מרכזית שמותרת לפרסם זה כל מה שקשור לתנאי קליאתו של אותו קצין. ברשתות החברתיות בעיקר מדברים על כל מיני דברים שפשוט הם גם בצבא הם גרמו להרבה מאוד אי-דיוקים וגם טענות שקריות. אתה צריך להגיד, הקצין היה כלוא בבתי מעצר של צה"ל. כן. הוא קיבל זכויות מלאות כמו כל עציר. הוא לא היה תחת שם בדוי. הוא היה עם עצירים נוספים שהיו איתו. הוא היה תחת פיקוח ולווה. כן. כל הזמן. כן. אוקיי, איתי בלומנטל, תודה. ונגיד, אנחנו ניזונים בפרשה הזאת רק ממקור מידע אחד כרגע, מדובר צה"ל. ואנחנו לא יודעים הכל מה האינטרסים של צה"ל בפרשה הזאת עדיין. אנחנו חוזרים עכשיו אלייך, זהבה גלאון, ואל תמונות ששודרו אתמול בחדשות הערב בכאן, מיכאל שמש ועקיבא וייס. מה קרה בישיבת סיעת הליכוד כשלא ידעו שהמיקרופונים דלוקים? בואי נראה קודם. אתם מכירים את הסיפור השערורייתי הזה? כשהיה בן עידן תיכון, יושב ראש הפלארי, עשו עסקה, והעסקה הייתה כזאת, ביטלו את הפנסיה התקציבית לכל מי שיבחר מכאן ועד, כלומר, השאירו אותה לכל מה שכיהן, והגדילו מאוד את השכר. עכשיו, התוצאה הייתה כמובן, שמי שהיה לו פנסיה תקציבית, קיבל עכשיו פנסיה תקציבית מוגדלת, ענקית. מה ראינו פה? תסבירי כמומחית.
עקיבא, אני רוצה להסביר שראינו את הממשלה הזו בדמדומיה, בעליבותה. במקום באמת לחשוב איך עכשיו הם מפסידים, הם הולכים, איך הם הופכים לאופוזיציה לוחמת, זה מה שהם יצטרכו לעשות כשהם הולכים לאופוזיציה. אבל במקום לראות את האופוזיציה כמקום פעולה, הם רואים בגלות, הם מדברים על הפנסיה, שאולי זה אנושי, אבל הם מתייחסים לזה בזלזול, לכל המהלך הזה, ועדת קישוט. אני חושבת שראינו חברי כנסת בעליבותם, אבל אני רוצה, עקיבא, ממש ברשותך, לנצל את ההזדמנות, מכיוון שהשמעתם את הדיווח לגבי אותו הציר שהתאבד. אני רוצה לספר לך שאנחנו ממש בשעות האחרונות פרסמנו במכון זולת נייר מדיניות שדורש מהמדינה, והגשנו גם הצעת חוק כזו, לאזן בין מצד אחד הצורך להגן על ביטחון המדינה לבין זכות הציבור לדעת. ואנחנו רואים פעם אחר פעם, ואני אומרת לך את זה כמי שחשפה את הסיפור של בן זייגר בזמנו במליאה ב-2013, פעם אחר פעם מערכת הביטחון ובתי המשפט מוציאים צווי איסור פרסום, הופכים להיות חותמת גומי של רשויות הביטחון, ולא עושים את האיזון הזה בין מצד אחד, אוקיי, בואו נשמור על העניינים הביטחוניים. מה קרה שם? למה הכל צריך להיות באיפול, ואז חייבים להכריח אותם לפרסם? כן. אנחנו מציעים לאזן בין זכות הציבור לדעת לבין העניינים הביטחוניים. אוקיי, אני ראיתי, תודה על הדברים האלה, אני ראיתי שם בסך הכל אנשים שמדברים על תנאי הפנסיה והתשלומים. לדעתי גם אם נשיא ארצות הברית וקנצלרית גרמניה ייפגשו, בסוף כשיחבו המיקרופונים, על מה הם ידברו? הפנסיה והדברים. בכל מקרה, תודה רבה לך, זהבה גלאון, נשיאת מכון זולת. תודה רבה, עקיבא. שבת ראש מרץ בעבר. אנחנו נצא להפסקה קצרה אחריה, נהיה עם בקר זובי, מאתר בוקרה, ועם יאיר רטינגר, ועם עוד הרבה הרבה דברים. הפסקה קצרה, ואנחנו חוזרים. הערב. ערב של בכורות, בתשע פמטה, בעונה חדשה, ומיד אחר כך, החנות שיש בה הכל, סדרה מוזיקלית חדשה. אנחנו כל פעם שורים משהו בחדשות, יש מלחמה, זה כל חוזר. לא הייתי לוחם מספיק טוב, לא חובש מספיק טוב. אתה אשם, זה עליך. שהכי הרבה רצה לך בראש כל השנים, זה לשרוד, וזה פתאום לחיות. הגיע הזמן שתחרר. אחים לכאב, פרויקט מיוחד של רחלי רזי סלע, השבוע בחדשות הערב בכאן 11. אברהים חמד הוא לא עוד מחבל. הוא אחראי לרצח של עשרות ישראלים. הדור שלו היה מקסימלי. מדמיין מבצעים שאנחנו עושים ומצליחים ללכוד אותו. בחלום, אני ממשיך לרדוף אחריו. אם לא הצלחנו עכשיו, אלוהים ישמור מהמחיר שאנחנו עוד נשלם מהאיש הזה. שקט מטורף. ופל. זמן אמת, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות זה פתית. פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. לא מצליחים להירדם בלילה? בפעם הבאה, חצי טבליית טונייט ולישון. לילה טוב. כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. לשמיעה טבעית יותר, ריסם 1, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. חזרנו עצם העניין, ואנחנו אומרים שלום לבקר זובי, עיתונאי, עורך אתר בוקרה וכתב בשיחה מקומית, שלום לך. שלום לך, עקיבא. ואתה מפרסם כתבה מעניינת מאוד על התחושות, בעיקר בקרב צעירים בחברה הערבית, על הממשלה המסתמנת, ואיך נגיד, התחושות, אין התלהבות גדולה, נכון? נכון מאוד. כימה? כימה, כי קודם כל, זה לא רק בקרב הצעירים, בכל החברה הערבית, כי מדובר בממשלה
שעומד בראשה אחד ממנהיגי הימין הקיצוני. פשוט אנחנו כל הזמן אמרנו שאנחנו בעד שנתניהו ילך, בעד שנתניהו מישהו יחליף אותו. רוב האנשים בחברה הערבית, רוב הפלסטינים בחברה הערבית, הצביעו למשותפת בעיקר, שהייתה משותפת גדולה, בגלל שרק כדי להעיף את נתניהו, וזה לא בגלל שנתניהו מואשם בשחיתות, ולא בגלל שנתניהו כבר 12 שנה בממשל, זה בגלל שהוא מסית והוא גזעני, והוא הביא הרבה חוקים והרבה דברים, כאילו מדיניות גזעניות. אומר נתניהו שהממשלה הזאת, הרכב הממשלה הזאת, אז לא רק שהוא שמאל קיצוני בתוך החברה היהודית, אלא גם יש דיבור בעד ונגד מחיר מאוד מאוד משמעותי לרע"מ, למשל ועדת הפנים החשובה, למשל תוכנית בהיקפים של עשרות מיליארדים. הדיון בתוך החברה היהודית הוא האם זה טוב או רע. אתה אומר, זה בכלל, זה לא מתקרב בכלל, אתה אומר ל טוב, אבל תן לי להמשיך. אנחנו כל הזמן רצינו שנתניהו הולך בגלל שהוא גזעני, אז לא הגיוני שנהיה בעד שיבוא מישהו שהוא יותר גזעני ממנו, שהוא יותר, גם יותר מסית, גם יותר גזעני, גם יותר, גם היה שותף בכל החוקים הגזעניים בחוק הלאום ובכל המדיניות הגזענית שהייתה בעשור האחרון. עכשיו נתניהו יכול להגיד מה שהוא רוצה. פשוט אם ראית, הם הציעו טבלה וימין הציעו טבלה אחרת, מה הם נתנו לרע"ם, ומה נתניהו נתן, ומה ביבי נתן, איך קוראים לו, פנט נתן. עכשיו כל הקטע שלפי דעתי, לפי דעת הצעירים הערבים וחברה הערבית, קודם כל מנסור עבאס ביקש כמה בקשות, היה לו תנאי למשל לבטל את חוק קמיניץ, להכיר בכפרים בנגב, ואת בנט וסער אמרו לו במפורש, לא, כן, אנחנו לא מבטלים. אבל אין בקר זובי, אין חבר אחד בממשלה הזאת שקיבל את כל מה שהוא רצה. והנה מנסור עבאס לא עומד לקבל. המרכזי. אבל לא מנסור עבאס עומד לקבל הישג שמעולם מפלגה ערבית לא קיבלה. גם כספים, גם הסדרה בנגב, גם ועדת הפנים. כספים לתוכנית חומש ותוכנית לעשרה שנים. כימני אני אומר את זה בכאב, אבל הוא מביא הישגים מאוד גדולים בנגב, והוא מביא ועדה סטטוטורית בכנסת, והוא מביא תקציבים בהיקפים שלא היו. אין לזה משמעות? טוב, לגבי הוועדה, אני לא יודע כמה ועדה תחליט, אם תחליט דברים לטובת החברה הערבית, אם איילת שקד היא שרת הפנים. אנחנו יודעים מה העמדות של איילת שקד. לגבי כל הנושא של הכספים, הכספים האלה הם דבר שהם זכויות טבעיות של החברה הערבית. אנחנו אבל הם לא הגיעו עד היום. חסר לחברה הם לא הגיעו עד היום. והנה מנסור עבאס עושה משהו שמעולם לא היה. אתה בטוח שיגיעו בתוכנית חומש? כן, אבל עדיף אולי מכלום, לא? עדיף מכלום זה אם אתה הולך לתמוך בממשלה רגילה, לא ממשלה שעומד בראשה מישהו שהוא אומר לך מראש, אל תדע, שלא יהיה לך בקשות על כל הנושא הלאומי, שלא יהיה לך בקשות, אל תחשוב לדבר על חוק הלאום, אפילו קמיניץ לא, וכך כמו, כאילו, הוא מתנהג אלינו כמו נתינים, כך כמה כספים שלא בטוח ניקח אותם, כי זה תוכנית חומש, ובחמש שנים אולי יתחלפו חמש פעמים ממשלה. ואם בקר זובי, אם הממשלה הזאת תקום, וכל ההבטחות שמנסור עבאס מפרסם יקוימו, זה יחזק זה בטוח, אותו בסיבובים הבאים? זה בטוח יבוא לידי ביטוי. זה בטוח. אם אנשים יראו שיש תוצאות, שיש הצעות טובות, אנשים יגידו, הנה, הוא הביא משהו, והתומכים שלו אומרים את זה. ויש הרבה אנשים בחברה, אני אומר לך, יש חלק גדול מהחברה הערבית שמתנגד, אבל יש חלק שאומר, תתנו לו צ'אנס, תחכו, אבל בסוף אנחנו מכירים את נפתלי בנט, אנחנו מכירים את איילת שקד, את גדעון סער, את ליברמן כן. אפילו, ואנחנו יודעים מה הם יתנו ומה הם חושבים על החברה הערבית ועל כל הקונפליקט ועל כל הנושא הערבי בישראל. בקר זובי, שיחה מקומית, בוקרה, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. תודה. ושלום לך, יאיר רטינגר. שלום, עקיבא נוביק. הזמנה מאוד מעניינת שקיבלנו אתמול,
נאום של אחד מגדולי העיתונאים, המטיפים, האוונגליסטי מייק אבנס בישראל, שיקרא, קורא לפני שעה קלה, אל תיגעו בנתניהו, אל תזיזו את נתניהו, נכון? אל תזיזו את נתניהו, אתה יודע, דומה שכל אחד יש לו כבר דעה על ממשלת השינוי, אבל מה חושבים הנוצרים האוונגליסטים בארצות הברית? והאמת היא שזה נשמע בהתחלה כמו בדיחה, אבל האמת שהם הפכו להיות שחקנים די משמעותיים בפוליטיקה הישראלית. 750 מיליון אוונגליסטים ברחבי העולם, נוצרים אוהבי ישראל, הם קוראים לעצמם? לא כולם נוצרים אוהבי ישראל, בתוך התנועה האוונגליסטית, שהיא חלק מהיהדות, מהנצרות הפרוטסטנטית, בתוכם יש תנועה שהיא, הם קוראים לעצמם נוצרים ציונים, והם באמת מרוכזים בעיקר בארצות הברית, והם תומכים נלהבים של ישראל, מזה שנים רבות, זה עובר דרך מוסדות ולובי, לובי שמייק אבנס, אותו אחד שמדבר עכשיו בירושלים, הוא אחד מהפרזנטורים של, הוא אחד הלוביסטים. והוא מעריץ את נתניהו. מעריץ את נתניהו, ולפני כמה ימים הוא בא ואומר, בנט, אם אתה תקים ממשלה, אני אלחם בך כל הדרך. וכותב מכתב ומתבטא מאוד מאוד בחריפות נגד ממשלת השינוי, וכל מטרת הופעתו של אותו מייק אבנס היא להגיד, ההחלפה של נתניהו תפגע אנושות בברית שבין האוונגליסטים לישראל. עכשיו, למה? כן. מה נתניהו, אתה יודע, יש בישראל, יש אנשים שרואים בנתניהו שליח השם, אבל גם נוצרים, מיליוני נוצרים רואים בו שליח השם? קצת כן. קצת כן, נתניהו יש יחסים מאוד אדוקים, ובתקופתו של נתניהו, תראה, היחסים עם האוונגליסטים לא התחילו שם. אתה יכול ללכת אחורה עד בגין ותמצא גם שם איזשהם קשרים, אבל בתקופתו של נתניהו, השותפות או הברית עם האוונגליסטים הופכת להיות ברית אסטרטגית. עד כדי כך עקיבא, שהיא, דיברנו קודם בפליטת פה על יהדות, אז היא כמעט מחליפה את הברית עם לפחות חלק מהיהודים. זאת אומרת, אם בתקופתו של נתניהו, הז'יטונים או חלק גדול מהם עוברים מיהדות ארצות הברית אל האוונגליסטים, שמענו לכך, שמענו התבטאות מרעישה לפני כמה ימים, שלא אחר מאשר רון דרמר, שהיה שגריר ארצות הברית, שגריר ישראל בארצות הברית, בבקשה. People have to understand the backbone of Israel's support in the United States is the evangelical Christians. That's the backbone. And it's true because of numbers and also because of their passionate and unequivocal support for Israel. Look at numbers. About 25%, some people think more, 25% of Americans are evangelical Christians. Less than 2% of Americans are Jews. You mentioned Reform Jews. I wouldn't necessarily separate them into different groups, but Reform Jews are about a third of American Jews. The largest group of American Jews are those that are not affiliated with any denomination. Yep. So if you look just at numbers, you should be spending a lot more time doing outreach to evangelical Jews, evangelical Christians, sorry, than you would do to Jews. טוב שכן קרוב, מאח רחוק בעצם. זו התבטאות ממש מרעישה שקשורה להמון תהליכים שקשורים גם בהתארגנות של הנוצרים האוונגליסטים בארצות הברית, וגם במה שקורה בעולם היהודי, בעולם הפילנטרופיה היהודית, שתורם קצת פחות או יותר ברירן במטרות שהוא מפנה אליו כסף בישראל. והנוצרים הציונים פחות ברירנים ותורמים כנראה אולי גם יותר? תורמים יותר, הם רבים יותר, הם הרבה יותר במספרים, והם מחויבים יותר, והם נוחים יותר. הם אולי גם יותר ציונים. אני הייתי לפני 10 שנים באירוע של גלן בק בכותל הדרומי. אני חושב שהתפלאתי שהשמיים לא נפתחו. הוא נעם. אולי נפתחו, ולא שמת לב. אולי אני לא מספיק מאמין. הוא נעם, ואש וגופרית וברקים, הייתי בהרבה אירועים ביהודה ושומרון, לא הרגשתי ככה את המשיח, המסייה עוד רגע קם. אין שום ספק, יש רטט דתי ויש מחויבות רבה, והם מאוד מאוד נוחים, הם נוחים מאוד גם במיוחד באמת לממשלת ישראל, מכיוון שהם לא שואלים שאלות. עכשיו צריך להגיד... אבל מה, הם לא... אם בנט יעלה, שהוא נחשב יותר דתי מנתניהו, ומאשימים אותו שהוא יותר משיחי, זה לכאורה יותר מתאים להם, לא? נכון. אז מה שקורה, לפני שעה קלה, באותה מסיבת עיתונאים או הרצאה של מייק אבנס, שם הוא בוחר להתנצל בפני בנט, ואולי אם אתה רוצה, זה איזשהו סייסמוגרף למה שקורה בפוליטיקה הישראלית. אולי מייק אבנס, כנציג האוונגליסטים, מבין שהסיפור גמור. ומייק אבנס עומד על הבמה ואומר, תראו, אני מבין. בנט, אני קודם כל מתנצל בפני ההתבטאויות ההתבטאויות החריפות שלי נגד בנט, ואני מבין שגם הוא ציוני טוב.
זאת אומרת, אנחנו נוכל לחיות גם עם בנט. אלו ואלו דברי אלוהים חיים. בדיוק. כנראה שהברית הזאת לא תיעצר היום, אבל באמת נתניהו נתן, הפך את הנוצרים האוונגליסטים לשותפים אסטרטגיים, שינה את המשחק, ומאוד מעניין מה יקרה בתקופתו של בנט. תודה רבה לך, יאיר רטינגר. אנחנו סיימנו, אחרינו העולם היום עם מואב ורדי. שלום לך, מואב.